מומחה לאירופה ולצרפת מאוניברסיטת תל אביב. אז אם כבר דיברנו על יחסי ישראל-צרפת, צריך באמת לציין לשבח את השגריר ביגו שמסיים כעת את תפקידו כאן, ואפשר לומר בוודאות שלישראל יהיה מעטה בפריז עוד ידיד אמיתי. אך היחסים, כפי שציין כריסטוף ביגו, בין שתי המדינות חוו עליות ומורדות. מה אתה יכול לספר? מה הנקודות שאפשר לציין אותן? אני חושב שהיחסים בין צרפת לבין ישראל למעשה התחילו ברגע ימים. צריך לזכור שצרפת, בניגוד לבריטניה, הצביעה בעד תוכנית החלוקה באום ב-1947, ובשנות ה-50, בתקופת הרפובליקה הצרפתית, צרפת הייתה בת הברית הצבאית היחידה למעשה של ישראל, ואנחנו ביחד למצג קדש ב-56. היחסים התחילו להידרדר עם שובו של דה גול לשלטון ב-58, מכיוון שהוא לא היה שותף למדיניות הפרו-ישראלית של הרפובליקה הצרפתית, והוא חשב שמבצע קדש גרר צרפת להתקעה מיותרת, ובמיוחד אחרי סוף המלחמה באלג'יר ב-62, הוא פעל כדי להתקרב שוב לעולם הערבי, והדבר נעשה על חשבון היחסים עם ישראל, ולמעשה בכל התקופה של הרפובליקה החמישית, הייתה מתיחות בין ישראל לבין צרפת בגלל מה שהצרפתים קוראים המדיניות הערבית של צרפת, וזה השתנה פה ושם על פי הנשיאים. היו נשיאים יותר פה ישראלים, יותר פה ערבים לפי התקופות, ואני חושב שבזמן האחרון יש פחות פערים, הייתי אומר, בין העמדות הפוליטיות של צרפת לבין אלו של ישראל, גם על הנושא הישראלי-ערבי. בואו באמת נתמקד קצת בהיסטוריה וקצת במודרניות. מה דעתך, לואי ה-14, נפוליאון, שארל דה גול, המנהיגים הגדולים של צרפת, היו כעת מרוצים מהמדינה שלהם לו הייתה להם אפשרות לראות אותה היום? אני חושב שבמיוחד לגבי המנהיגים שהיו בצרפת, אין ספק שצרפת של היום איבדה חלק ניכר מן ההשפעה בעולם שהייתה לה בתקופת המנהיגים האלו, במיוחד דה גול. צריך לזכור שבתקופה של דה גול צרפת עמדה במחקר של מה שהיה נקרא אז הקהילה הכלכלית האירופאית, שהייתה לה עמדה יותר בולטת בזירה הבינלאומית. היום ההשפעה והמקום של צרפת במה שנקרא היום האיחוד האירופאי מאוד מדולל, באיחוד של 28 מדינות, כאשר כובד המשקל היום שייך יותר לגרמניה, אז אני לא בטוח שדוגול היום היה מרוצה מהמקום של צרפת גם באירופה וגם בזירה הבינלאומית. מעניין. ברצוני דווקא לגעת בנקודה שהצרפתים, ובוודאי אנחנו איננו מרבים לדבר עליה, היא כאילו נשארת מאחורי הקלעים, אבל לצרפת בת זמננו יש המון טריטוריות מעבר לים, מה שהצרפתים קוראים אוטרומר, קלידוניה חדשה, גויאנה, טאיטי, ריוניון ועוד. כל אלה נכבשו בתקופת הזוהר של האימפריה הצרפתית כמובן, ואין שום כוונה לשחרר אותם. איך זה אפשרי במאה ה-21 כשמדובר באחת המדינות הנאורות בעולם? אז קודם כל זה נכון שלצרפת יש היום עשרות שטחים מעבר לים, למעשה שמחולקים לשתי קטגוריות, דפארטמנט דוטרומר, שהם למעשה מחוזות צרפתיות לכל דבר בעניין, והטריטואר דוטרומר, שהם יותר שטחים מעבר לים עם סטטוס משפטי קצת שונה, אבל מדובר כאמור בעשרות שטחים מעבר לים, באוקיינוס השקט, באוקיינוס ההודי, בדרום אמריקה וכו'. יש שטח אחד שנקרא נובל קלדוני או קלדוניה חדשה שנמצא לא רחוק מאוסטרליה, והיה שם מאבק מזוין אלים בשנות ה-80. הצרפתים הסכימו והתחייבו להקים שם משאל עם על עצמאות השטח הזה. הם דוחים את זה עד היום, זה היה אמור להתקיים השנה וזה כנראה לא יהיה, והאום עצמו בהחלטה של פחות מחודש הזכיר לצרפת שלמעשה קלדוניה חדשה לא נהנית משלטון עצמאי, ושעל צרפת להעניק עצמאות מלאה לשטח הזה. אבל זה בהחלט עדיין נושא שעובד במחלוקת, באמת שטח במחלוקת, וצרפת מונעת למעשה עצמאות מלאה
מהשטח הזה, בטענה שלמעשה התושבים לא רוצים בעצמאות מלאה, אבל היא מונעת מהם למעשה לערוך משאלם שהתחייבה בעבר. בסוף השבוע הורידה סוכנות הדירוג פיץ' את דירוג האשראי של צרפת מהרמה הגבוהה ביותר לרמה השנייה, וכאן אנחנו עוברים לתחזיות הכלכליות. תחזיות הצמיחה אינן מעודדות, למרות ההודעה של שר האוצר הצרפתי מוסקוביץ' שפניה של המדינה דווקא בכיוון החיובי, בכיוון הנכון. מהו אותו כיוון בכלכלה? היום הוא מאוד מאוד שלילי לצערי. יש לצרפת חוב לאומי שמגיע ל-90% מהתל"ג, התקציב של צרפת נמצא בגירעון מבני מאז שנת 1974, הגירעון התקציבי הוא היום מעל 3% מהתל"ג, ולכן האיחוד האירופי דרש מצרפת לצמצם את הגירעון, אבל רק שצרפת מן הסתם זקוקה ליותר מ-40 מיליארד יורו כדי לצמצם את הגירעון ולהגיע ל-3%, לא כדי לסגור אותו, ואין כסף. זאת אומרת, הנשיא הוא לא מדבר כל הזמן על להעלות מיסים, להעלות מיסים, אבל אין צמיחה, והעלת המיסים האלו רק גורמת לבריחת הון ולבריחת אנשי עסקים שעוברים ללונדון, לבלגיה ולמקומות אחרים. אפילו לרוסיה, כן. אפילו לרוסיה, כמו ז'ראר דפרדיו הידועה. ולכן היום המצב הכלכלי בצרפת הוא מאוד מאוד בעייתי, אני לא רואה איך היא תצא מן הגירעון הזה, זה למעשה המדינה אולי היחידה באירופה שלא עברה את הרפורמות ואת השינויים המבניים של מדינות אחרות כמו בריטניה בשנות ה-80 או אפילו גרמניה בשנות ה-90 עברו. למעשה הצרפתים לא אוהבים את הקפיטליזם וממשיכים לחיות בעולם דמיוני וחושבים שאפשר לעבוד רק על גיל 60 ו-35 שעות בשבוע, אבל מה לעשות שבעידן הגלובליזציה זה כבר לא עובד, אבל הצרפתים כנראה לא מוכנים לעשות את הרפורמות הנדרשות, ובוודאי לא הנשיא הולנד שנבחר למעשה כדי לשמור על הסטטוס קוו הכלכלי והחברתי. עוד שאלה, דוקטור נבון, על רקע תמונות המצעד הצבאי המרשים היום בפריז, דיברו קצינים צרפתים בכירים על ההצלחה של המבצע הצרפתי במאלי. אתה יכול לסכם את המאמץ הזה שהחל כבר בחורף, אמור היה להסתיים במרס, ונראה שרק כעת הוא מגיע לסופו. כן, יש החלטה מהראשון ליולי של האום כדי למעשה להעביר את הסמכות הצבאית לשם לכוח בינלאומי של האום, יהיו שם כמובן בעיקר חיילים צרפתים אבל גם חיילים סינים למשל. אין ספק שמדובר כאן בהצלחה צבאית יחסית לפחות, למרות שהצרפתים עוד לא הצליחו להשתלט על כל הכוחות האיסלאמיסטים במיוחד בצפון שרוצות להיפרד ממאלי, זאת אומרת הצלחה יחסית, אין עדיין שליטה מלאה בכוחות האיסלאמיסטים בצפון, אבל מה שהיה חשוב בהחלט לצרפת והיה למנוע את ההשתלטות של הכוחות האיסלאמיסטים על מאלי, מכיוון שהבא בתור היה כמובן המדינה השכנה ניג'ר, שהיא למעשה הספק העיקרי של מקורות האורניום של צרפת, וכשאנחנו יודעים שכ-80% מהחשמל בצרפת מיוצר מאנרגיה גרעינית, דהיינו מאורניום, היה חשוב מאוד לצרפת לא לאפשר לכוחות האיסלאמיסטים להשתלט על מאלי ועל ניג'ר השכנה. אז לפחות בכך רשם לעצמו הולנד הצלחה כנראה, ואנחנו נעקוב בעניין רב אחר החגיגות היום בצרפת. דוקטור עמנואל נבון, תודה רבה. תודה לכם.